היי כולם, זאת רננה, ועכשיו אני חזרתי ממקום מדהים, כאילו מושלם, הכי מושלם שאתם יכולים לדמיין לכם ever. זה איזשהו פארק בתל אביב שהוא ממש ממש מגניב, יש בו הכל. כאילו, כל מה שאפשר לחשוב, זה פשוט, היה שם גם אפילו מתקן, לא מתקן, מתחם. עם מים כזה, וזה פשוט מגניב. אני מתה על המקום הזה, וברור שאני אחזור אליו שוב. אני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל זה ממש מגניב. מתישהו גם יש סיכוי שאני אסע לחולון, או ממש כזה להחלקה על הקרח, הייתי שם כבר כמה פעמים, וזה מקום ממש מגניב. אני אחזור לכם עוד מעט. לפני כמה דקות גם קיבלתי חדשות ממש ממש מצמחות, שזה, אני ממש שמחה מזה, שיש סיכוי שבראש השנה אני אסע להונגריה, ושם אני אסע לכם בעצם מין סרטון כזה, ממש כיף כזה, וזה מגניב שאני נסעת להונגריה. אף פעם לא הייתי שם, וזה מלהיב אותי. טוב, אני אחזור לכם עוד מעט, כי יש פה קבוצה של אנשים שנועצים בי מבטים, וזה מטריד אותי. חזרתי. אז בעצם הייתה שם איזו קבוצה של אנשים ברחוב, שהם כזה... מה לעזאזל? אוקיי, אז בואו נחזור לבשורה המשמחת הזאת, בזמן שאני עושה עיקוף בבניין. טרללללה, כי אין לי כוח לעלות הביתה, פשוט מחר יש לי מבחן, וברגע שאני אגיע הביתה, אמא שלי תגיד לי להתכונן למבחן, ואין לי כוח, כמו כל הילדים. לא, אבל אני מתכונן, כי אני רוצה להיכנס להתבצה א'. אז אני נוסעת להונגריה, אני נוסעת להונגריה. כמובן שאני אקנה שם מלא מותקים, ואני אעשה כזה. בואו נפתח את הממתק הזה, ונראה לי טעים. יש לי עוד עד בוואטסאפ, מי זה מעניין? כזה, טפו צ'יפס וטעם אוף. טעים. ככה זה כולם, כולם. עוד פעם ניסיתי לעשות הילוך איתי. זה לא עבד לי. אז זהו בעצם. לא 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 לא. לא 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 לא. לא לא לא. מי שגר בישראל שייתן לייק, סתם לא. וואי, יש פה חתול. מה, הסרטון הזה כולה שתי דקות? שיש פה צירה. יותר גרוע, דבור. עץ. אז אני ממש שמחה שאני הולכת לטוס להונגריה, וזה יהיה כיף נורא. נורא, נורא. נורא. ותקשיבו, אתם חייבים ללכת ללונה פארק הזה, כמו שאני הלכתי עליו, אני לא זוכרת איך קוראים לו, אני ממש לא זוכרת איך קוראים לו, אבל איכשהו, אם אתם מגיעים למקום כזה ואתם רואים שיש שם נדנדה בצורה של לוויתן או משהו כזה, נראה לי, כן, אז תעשו לייק ותרשמו לי בתגובות. אם הייתם שם אז כיפאק. אם נגיד אתם רואים שיש פארק כזה ולידו יש אזור כזה של מגלשות מים ודברים כאלה, נראה לי שכן. אז תכתבו לי בתגובות, כי זה המקום הזה כנראה וזה בתל אביב. ותקשיבו, יש שם מטורף! ופגשתי שם את חברה שלי. זה מאוד לא צפוי, כי אני לא גרה בתל אביב. אני לא מגלה לכם איפה. זהו בעצם. היה מעניין, היה כיף, היה מצחיק. ונתראה בסרטון הבא. ביוש! אל תשכחו לעשות לייק, לרשם לערוץ שלי ולכתוב בתגובות מה חשבתם על סרטון. בטח 10 או יותר יכתבו שהסרטון הזה היה חופר. רספקט. טוב, אז עכשיו אני עולה הביתה.
מי שבסערות שייתן לייק. ותירשמו לסערות, זה חשוב מאוד, סתם לא. אבל מי שאוהב לטייל מוזמן להירשם. זהו, זה מה שיש לי להגיד. וואי, זה כבר 5 דקות. מה הייתי שם מאחורי? זה 3 דקות? לא, הייתי 2 דקות. מה? כן, הייתי 2 דקות. אז מה שאמרתי, ולהתראות, ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!